צ'יוואבה. אף אחד לא יודע מה זה החיה הזאת, ואין לו שיוך משפחתי. הוא לא דוב, הוא לא דביבון, לא משפחת הסמוריים. זה פנדה אדומה. וזה מה שזה. יש לה תסביך זהות. שנים של מחקרים, תיאוריות שצצו והופרכו, ושורה תחתונה מסתורית. היא אינה שייכת לאף אחת ממשפחות בעלי החיים. עדיין לא הגיע החוקר שהצליח להוכיח מה זה הבעל חיים הזה. כבר כמה שנים שאנחנו יודעים שהיא לא זה ולא זה ולא זה, והיא משפחה לבד. אין לה קרובים, ככה הכי טוב. נעים מאוד, פנדה אדומה. לא סתם פנדה, היא ורק היא, הפנדה המקורית. אתן התגלו כמה עשורים למיטב זיכרוני לפני הפנדה הענקית. הם קיבלו ראשונות את השינוי העממי, פנדה. ואחר כך, כשגילו את הפנדה הענקית, בגלל איזשהם קווי דמיון בין שני המינים, אז גם היא זכתה על השם פנדה, אבל האורגינל, הנה. אלה הפנדות האורגינליות. אל תשאלו את טיקה, יין ויינג על דובי פנדה. הפנדות האדומות באמת לא רוצות להיות דובות פנדה. לכן הן תמיד בדיאטה. בבוקר הם מקבלים כל אחת חצי ביצה קשה, פרוסת לחם שחור, חצי תפוח. בערב הם מקבלים גם כן חצי תפוח כל אחד וכופתיות קופים. ובנוסף אנחנו מביאים להם מלא של במבוק, ואין עם זה משחק. אנחנו לא מגוונים להם בפירות, לא מגוונים להם בארוחת הבוקר, כי אנחנו רוצים מאוד לשמור ולהקפיד על התזונה שלהם. אוקיי, אתן לא דובות. אז מה כן? השם המדעי שלה, איילורוס פולגנס. איילורוס, כיוון שהיא לא קרובה לשום דבר אחר, אז איילורוס זה חתול. ופולגנס זה נוצץ או זוהר או אש. בגלל הפרווה האדומה. אז משהו בסגנון חתול אש. טיקה, יין ויינג אוהבות אקשן, לצבוע את החיים בצבעי פנדה. החברות החמודות, התמימות למראה, כבר הוציאו לפועל תוכניות בריחה נועזות. פעמיים הבאנו אותם מבית הלוחם, שזה השכנים שלנו פה למעלה. הם התקשרו להגיד שיש חתול אדום שמסתובב אצלהם על העצים. אחרי שהפנדות האדומות שבו בשלום לבסיסן, התקינו קו מתח חשמלי למנוע מקרים של יציאות לא לעניין. בקיץ הן שוב נעלמו, אבל רק בגלל שהתקינו להן בבית מזגן. הפנדה האדומה נעלמת מביתה בפסגות ההימלאיה בנפאל, סין ובורמה בגלל צייד וקריטה של יערות. תראה איזה פרווה יש להם. צדים אותם. כמובן שבתי גידול לאט לאט נעלמים. אנחנו נעלמות בגללנו. המין המיוחד הזה, אחרון למשפחתו, נאבק לשרוד בטבע, ובגני החיות בעולם פועלים גרעיני רבייה של פנדות אדומות. עודות להלאה, קיצור, מקווה שישרדו. שלוש הנציגות הישראליות של המין המסתורי והמקסים נמצאות בירושלים, נהנות מהחורף ומבקשות שתדעו שפנדה זה לא תמיד שחור ולבן.